שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר ואני כאן עם תחזית חודשית מיוחדת לחודש אוקטובר 2016, תחזית אסטרולוגית שמתאימה לכל המזלות ומדברת על מזג האוויר האנרגטי שמצוי בשמיים באופן כללי ומשפיע על כולנו. אז ככה, קודם כל מרקורי כוכב התקשורת, המילים, המחשבות והניווט שלנו בחיים ייכנס בשביעי באוקטובר למזל מאזניים ומה ההשפעה הזאת מביאה איתה. קודם כל, זה זמן חשוב בשביל כולנו לעדכן את הדרך שלנו, ליישר את הדרך שלנו, לקייל את הדרך שלנו בהי הידיעה. זה זמן שבו אנחנו יכולים להביא את החיים שלנו בעצם דרך המחשבות, דרך המילים, דרך התקשורת שלנו עם הסביבה, לאיזון מחודש. אנחנו יכולים להבין איפה טעינו לאורך הדרך ומה חסר לנו, איפה דיברנו לא יפה, איפה אה, תקשרנו לא נכון, איפה ניווטנו את החיים שלנו לא נכון ומה היה שם חסר. והדבר הזה יכול לקרות במובנים האישיים ביותר כמובן, לגבי החיים שלנו, וגם יכול לקרות ברמה יותר ציבורית, יותר אישית, אה, יותר גדולה. ואנחנו יכולים גם לראות בזמן הזה תהליכים מדיניים שמתפתחים, תהליכים חברתיים שמתפתחים, תהליכים שמבינים איפה נעשתה טעות ועכשיו יש איזושהי אופציה לתקן דרך. זה גם זמן שיכול בעצם לחבר בגלל המציאה של דרך מחודשת. נקודות השקה בין ציבורים שונים, בין לאומים שונים, בין קבוצות שונות, בין אנשים שונים, שפתאום מוצאים איזושהי דרך משותפת, שפתאום מוצאים איזשהו אינטרס משותף ללכת איתו, משהו שמקשר ביניהם. שלום ג'ורג'ה, את רוצה לבוא לשבת פה? כן? מוזמנת. בניגוד לזה ובניגוד להשפעות החיוביות של הזמן הזה, תחושת החסך במאזניים היא תחושה... עמוקה, כלומר, תחשבו על מזל מאזניים, זה מזל שמסמל את תחילת הסתיו, מזל קרדינלי שמבין שהוא הולך לקראת סתיו ולאחריו גם חורף זמנים עם אתגרים מאוד קשים שכדי לעבור אותם צריך לשנס מותניים. אז מזל מאזניים, יש בו גם משהו מאוד אפל, יש בו גם משהו מורבידי אפילו קצת. הוא מבין שהוא הולך לקראת החורף, הוא מכין את עצמו לשם. ואם אנחנו מסתכלים על ההשפעות היותר שליליות של המעבר הזה, אנחנו נוכל לראות אנשים או קבוצות שמרגישים שמשהו נלקח מהם, שמרגישים שהמורשת, הזכויות, האמת, הכוח נלקחים מהם ומוכנים לעשות דברים קיצוניים יותר. כדי לשמור על אותו כוח, על אותו אינטרס. והדבר הזה יכול באמת להופיע יותר לקראת אמצע החודש, החל מה-16 לחודש ועד ה-21 לחודש. אלה הזמנים הבאמת אמ, קריטיים לדברים האלה. יש לנו ירח מלא בטלה ומצטרפים אליו גם צמידות בין מאדים ופלוטו. זה זמן שהיצרים שלנו תוססים, זה זמן שכל הצ'קרות התחתונות שלנו מסתובבות כמו שבשבות רוח בהוריקן. ויש לזה גם השפעות טובות וחיוביות, אנחנו כולנו יהיה יצריים יותר וחיים יותר וקשורים נורא להכל והכל יהיה אכפת לנו ודרמטיים, ו... אבל אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציות ואנחנו יכולים אפילו להיכנס לזעם ולכעס והתגובות שלנו יכולות להיות אלימות או קיצוניות ואנחנו באופן אישי צריכים להיזהר מזה וכמובן גם להיות ערניים לביטויים כאלה בסביבה שלנו. אז באופן כללי אנחנו הולכים להיות משולהבים מהרגיל באמצע החודש הזה, וזה מסתדר לא רע עם העובדה שוונוס, כוכב האהבה ומערכות היחסים והסיפוק, נכנס ב-18 לאוגוסט בקשת, לקשת ויעשה את כולנו. לאופטימיים יותר, ליותר מוכנים לצאת מאזור הנוחות שלנו כדי ללמוד משהו חדש, כדי לחוות משהו חדש, כדי לא לסחוט את המיץ מהחיים האלה ויהיה בסדר, יהיה בסדר. זה כזה אה, אווירה של happy go lucky, מה שנקרא באנגלית, של יהיה בסדר ואנחנו הופכים להיות פשוט הרפתקנים יותר כדי להביא לעצמנו סיפוק. לתוך החיים, כדי לשנות אולי את הדרך שבה אנחנו מושכים כספים, אנחנו לומדים דברים חדשים, את הדרך שבה אנחנו מושכים עושר חומרי, עושר חושי, סיפוק, מערכות יחסים, אהבה, כל הדברים האלה, אנחנו יכולים בעצם לקלוט פה המון מידע חדש, להתרחב וגם ללמד ולהפיץ מידע בזמן הזה, וזה נהדר. מה הצדדים הפחות נהדרים מזה? שבא לנו ליהנות, בא לנו להתענג ולכן האוכל שאנחנו רוצים לצרוך הוא שמן יותר ועשיר יותר, אנחנו שותים יותר משקאות ממותקים וחריפים, בא לנו יותר להתפנק ולהוציא על עצמנו כסף ואולי לקנות מותגים או לפנק את עצמנו בקניות ומכל הדברים האלה אנחנו צריכים להיזהר כי אנחנו יכולים גם להיות מאוד בזבזנים בזמן הזה ואולי אפילו לעלות במשקל. השמש תיכנס לעקרב ב-22 באוקטובר, יום הולדת שמח לכל העקרבים, אני אוהב אתכם מאוד, <laughs> בתור בן אדם עם אופק עקרב, אני מאוד מזדהה איתכם הרבה פעמים, והאיכות הזאת מביאה איתה זמן של מהפכים במבנה הכוח. ומה יכול להיות יותר מתאים לתקופת הבחירות הגורליות בארצות הברית, אם לא... ירח, אם לא סליחה, שמש בעקרב, וזה בטוח ישפיע בצורה מעניינת על המקצה האחרון של לקראת יום הבחירות, שהתרחש בשמיני בנובמבר בארצות הברית. אבל בואו נרד רגע עוד פעם לרמה האישית ביותר, זה זמן שבו אנחנו חופרים בתוכנו ומגלים דברים שיכולים לשנות את סדר העדיפויות שלנו לגבי החיים. הרי על מה עקרב מדבר? הוא מדבר על איך אני הופך להיות יותר שווה, איך אני הופך להיות יותר עוצמתי. איך אני גודל, איך אני עובר מעבר למחסומים המוכרים שלי ומשתנה. ומה יש לעשות לשם כך? ולכן כשאני חופר ומסתכל מה יש מתחת לפני השטח, בעשייה שלי, בהוויה שלי, במי שאני, ואני מגיע לתובנות, ומאותם אסימונים שנופלים, למשל אם אני מבין שעברתי בעבר שלי חוויה מאוד לא חיובית שהשאירה איזשהו משהו פוסט-טראומטי, ובעקבותיו נוצרו בי, דפוסי התנהגות שגורמים לי להתנהג בצורה מסוימת לגבי למשל היחס שלי והרצון שלי לזכות באהבה. וברגע שאני מוציא את התהליך הזה מתת ההכרה, מתחת לפני השטח, אל האור, ההכרה עצמה מתחילה כבר לשנות אותו. הוא כבר לא רץ לי מתחת לרדאר, ובהתאם לכך ההתנהגות שלי משתנה, הצורך שלי באהבה משתנה, והדרך שאותה אני מבקש אהבה. משתנה גם כן. אז יש לנו פה זמן נהדר לשינוי אישי. יש לנו זמן מצוין לעבור מעבר למחסומים, במיוחד רגשיים, שנמצאים בתוכנו מעברנו ולחשוף אה, התנהגויות ודפוסים לא רצויים. איפה זה יכול להשפיע ברמה יותר חברתית, מדינית וגם אישית? דברים שאנחנו לא מעוניינים שאנשים ידעו, דברים שניסינו להסתיר, דברים שלא היינו מספיק אותנטיים בהם, יכולים לצוף על פני השטח ולהתגלות. ובאותם ימים, 23 של אוקטובר, יופיטר יעמוד גם ב-150 מעלות לנפטון, זה היבט שקשור לטיהור, לניקוי, ויכול להביא סוג של התמודדות לגבי מתי נכון לנו להת... להתערב בסיטואציות שהן לא בדיוק שלנו. ועד כמה אנחנו צריכים להתערב בהם. לדוגמה, עד כמה ארה״ב צריכה להתערב במשבר בסוריה, במלחמה בסוריה, או רוסיה במובן הזה, עד כמה אנחנו צריכים להעניק עזרה וסיוע לנזקקים ולעניים, עד כמה אירופה צריכה לטפל בנושא הפליטים, עד כמה אנחנו צריכים לקחת צעדים כדי למנוע את המשך ההתחממות הגלובלית, זה ברמה היותר חברתית. וה והגלובלית. ברמה האישית, זה יכול להיות אה, התערבויות, אה, חברה עוברת, על, עוברת אה, זמן מאוד קשה, כמה מותר לנו להגיד לה מה אנחנו חושבים ולהתערב לה בחיים. הבן או הבת שלנו עוברים משבר או איזשהו שינוי, כמה מותר לנו לעזור לו להחליט ולתמוך בו וכמה מזה צריכה להיות עבודה שלו. מתי להגיד די ואיפה מותחים את הגבולות, יכולה להיות השאלה. מרקורי גם הוא עובר למזל הקרב בסוף החודש ב-24 לאוקטובר, מביא איתו דרישה אפילו גבוהה יותר מקודם, באותנטיות, בכל מה שקשור למילים ולמחשבות שלנו. אנחנו מאוד מאוד נתקשה לטאטא את הלכלוך מתחת לשטיח ולהמשיך לחיות עם זה בשלום. זה כמובן יכול ליצור שינויים, זה כמובן יכול ליצור אה, מוות של דברים שכבר לא אמיתיים בשבילנו בחיים והתחלה של דברים חדשים, לנווט את הדרך שלנו בצורה שהיא יותר אמיתית עבורנו. ואיך אנחנו עם כל זה עדיין מתחזקים, עם זה שהתקשורת שלנו דורשת אותנטיות ואמת ולחשוף את מה שיושב לו שם מתחת לפני השטח, פלוטו, איך אנחנו עדיין ממשיכים לנהל מערכות יחסים נעימות והרמוניות. זו כבר ממש אמנות בפני עצמה ומי שילמד לשלוט בה בזמן הזה יזכה גם לעוצמה יותר. גדולה וגם לאפשרות לבסס את מערכות היחסים שלו, להביא אותם ליציבות גבוהה יותר ולביסוס חזק יותר בחיים. ואנחנו יכולים לראות את זה עם הצמידות היפה בין ונוס ושבתאי, בין ה-27 לאוקטובר ל-2 בנובמבר. בקיצור, זה זמן מאוד חשוב, במיוחד בהקשר של ההבטחות שאנחנו מבטיחים לעצמנו לקראת השנה החדשה, אחרי יום הכיפורים, אחרי החתימות למיניהם. Um, והנה אנחנו מגיעים ממש לסוף החודש, uh, לזמן הקריטי ביותר, ה-30 באוקטובר, זה זמן שאנחנו כבר אחרי החופשים, אנחנו כבר מבינים שהגיע הזמן לשנס מותניים, והנה אנחנו יוצאים לקרב בכוחות מחודשים, אולי אנחנו מרגישים גם מחודשים או שונים ממה שהיינו לפני החגים בדרך מסוימת, כאילו התמלאנו במשהו חדש, באנימה מחודשת, ואנחנו יוצאים שוב להיאבק על החלומות שלנו. אז שיהיה לנו חודש מצוין, שנה טובה, גמר חתימה טובה וחגים נעימים. תודה רבה לכם שהקשבתם, וכמובן כל מי שמעוניין בייעוץ אישי או בלימודי אסטרולוגיה התפתחותית איתי, יפתח לנו קורס ב-31 באוקטובר, קורס וובינארי למתחילים, אפשר להתחבר אליו מכל מקום, דרך הטלפון החכם או המחשב שלכם אה, בבית. וללמוד איתי אסטרולוגיה, אני אשמח שתיצרו איתי קשר כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. כאן בועז פיילר, להתראות.